רוצה? כן. זה ממש מרגיש כזה, מתנדנת כזה, ואז אני נכנסת עם הקטע שלי. יש, היה שם פרק על עלים שנופלים. אתה יכול לנגן את ההתחלה של הפיימו? אפשר ממש לדמיין את הרפרוף, את הנפילה הזאת על הקרקע. באמת, באמת מקסים. אני מקווה שרותי מקבלת פה מספיק השראה. וגם רציתי לספר לכם שהחלילים, אני עשיתי פה תערוכה קטנה של חלילים, החלילים בתקופה האימפרסיוניסטית התפתחו כדי לנגן את מה שהמלחינים רצו. אני רק אראה לכם. לפני התקופה האימפרסיוניסטית ניגנו בחלילים כגון אלה, זה חליל ברוק. אותו סוג של חליל עם קלפה אחת, אנחנו רואים גם בתקופה הקלאסית, אפילו לקראת סוף התקופה הקלאסית, ולאט לאט החלילים האלה לא היו מספיק, הם לא יכלו להפיק את מה שהמלחינים רצו שהנגנים יפיקו. וגם אנחנו רואים שהמתכת נכנסה, בום בעצם בסוף המאה ה-19 פיתח את החליל המודרני, ולפני שהגענו לחליל של הבנים הנגנת, שהוא המודרני, היו לנו חלילים כאלה, שיש עליהם, אתם רואים, קלפות שונות, וכל פעם אנחנו יכולים לנגן עם החלילים האלה יותר חצאי טונים בנוחיות, פחות זיופים, הסולם יותר אחיד, עד שאנחנו מגיעים למוזיקה של דביוסי, שבאמת בשבילו היה צריך את החליל המודרני, אחרת לא הייתי מסוגלת לנגן את הקטעים האלה הערב. בגלל שאני חלילנית שמבינה בחלילים העתיקים, כשאני מנגנת בחליל המודרני, אני בוחרת באמת לנגן רפרטואר שמתאים. זאת אומרת, אני לא אנגן כיום כבר באך בחליל המודרני, כי אני יכולה לנגן את זה על החליל שבאך כתב אותו עבורו. ובשבילי כחלילנית זה מאוד מאוד מעניין להיכנס לכל הפרטי פרטים האלה ולהבין את הצלילים של הכלים, ולא רק את המנגינות כצלילים בסולם דיאטוני. אני לא אסבך אתכם יותר מדי לגבי סולמות, מי שירצה לדבר איתי עוד על זה אפשר בסוף.